אתה לא גוף שלי? אדם עובר. מה אתה רוצה לדעת בדיוק? על הגוף שלי, מה אני יודע? לא יודע, נו, איפה אני? מה זאת אומרת מה אני יודע? 700 מיליון מערכות. וואי וואי, סיבוח אתה רוצה עכשיו. אני יודע הכל. על הגוף שלי? יש לי גוף משהו משהו. את המוח עובד, הלב דופק. הכליות נמצאות פה. מאיברים תקומיים, מאיברים חיצוניים. העיקר יודעים מתי שהוא לא עובד. זה, כל זמן שעובד לא שמים לב. עשי לכם יום טוב. הישגים רבים נרשמו לזכותו ולחובתו של האדם לאורך ההיסטוריה. פענוח הצופן הגנטי, העלייה לירח, המצאת הדינמיט ופיתוח פצצת האטום. אולם גם האדם המודרני והמתוחכם ביותר צריך להיכנע לפחות פעם אחת ביום לצרכיו האישיים. המתנה המופלאה והחשובה ביותר שקיבלנו בתור בני אדם היא ללא שום ספק הגוף שלנו. האדם הוא המכונה המשוכללת ביותר בעולם. המורכבות של כל חלק במערכת זו הינו מדהים. עשרות מערכות משוכללות הקשורות ביניהם באופנים רבים לאין ספור, עובדות בתיהום מדהים ומאפשרות לנו לחיות. החל ממערכת העצמות והשרירים, דרך מערכת הדם והעצבים וחלה במוח השולט על הכל. מה זה בן אדם? מאין בא? זה גוף וזה נפש וזה נשמה. מטיפה שרוחה של מילימטר. ומילימטר הזה נהיה ראש, נהיה מוח, נהיה עין. בלי הנשמה הוא לא שווה כלום. על מנת שנוכל לחיות, כל המערכות בגוף האדם צריכות לפעול כל רגע במשך 24 שעות. לא הכדור לסל, פעולה פשוטה כל כך. לא לפצח את הקוד הגנטי, לא לעלות לירח, לא להמציא תרופה למחלת הסרטן. סך הכל לקחת כדור בקוטר של 30 סנטימטר, להכניס אותו בתוך סל של 40 סנטימטר. המוח הוא מרכז מערכת העצבים והחשיבה. המידע במוח מועבר בעזרת זרמים חשמליים חלשים בין תאי עצב הקרויים נוירונים. מוח האדם מכיל 100 ביליארד נוירונים. כדי להפעיל את המוח, כל נוירון מתקשר עם כ-10,000 נוירונים אחרים. וכך מיליארדי נוירונים מתקשרים עם מיליארדי נוירונים אחרים. הדבר דומה למרכזייה טלפונית של מאות מיליוני קווים המתקשרים עם מאות מיליוני קווים אחרים, כאשר קריסת קו טלפון אחד מפילה את כל המערכת. במקרה שלנו, נוירון אחד שלא מחובר לנוירון הנכון, האדם מקבל אירוע מוחי. אם הגוף שלנו היה נתקל באותן כמות תקלות שנתקלים מכשירים שנוצרו על ידי בני אדם, סביר להניח שלא היינו מצליחים לשרוד אפילו לא עד גיל שנה. לפני בערך 10-12 שנה גילו שיש לה אמפיזמה חזקה, שהדרך היחידה למצוא תורם אשר יוכל לתת ריאה כדי שאני אעבור השתלה. נודע לי שיש תורם, ריאה של חייל, בחור בגיל 20. ובאותה הלילה עברתי את ההשתלה. ברוך השם, אני על הרגליים. בעזרת אמצעים רבים שעומדים לרשות הרפואה המודרנית, אנחנו מסוגלים לעזור לרבים מהם. במקרים מסוימים העזרה מתבטאת בריפוי מושלם. במקרים מסוימים רק בהקלה על סבל, במקרים רבים בהארכת חיים, ובמקרים מסוימים אנחנו לצערנו גם נכשלים. לעתים נדירות יחסית, המערכת הרפואית אשמה. לעתים קרובות יותר, אלה הם מגבלות הרפואה. מה
משה, אתה יודע כמה ליטר דם יש לך בגוף? לא. אני חושב 7 ליטר, לא? יש בערך איזה 5 עד 7 ליטר בגוף. לא הבנתי. איך עובד מחזור הדם? איך עובד הלב? יש ורידים, עובר הדם. השריר של הדם. הלב מפעיל את השרירים. מזרים את הדם. כמה שואב לו? אין לי מושג. הרבה. 2,000. הלב הוא איבר חלול, שרירי וחזק מאוד. גודלו כגודל אגרוף. עד גיל 65 יפעם הלב 2.5 מיליארד פעמים. בליבו של אדם עוברים 720 ליטר דם ביום. אם ניקח את כל כלי הדם ונהפכם לחוט אחד, יהיה אורכו למעלה מ-80 אלף קילומטרים, חוט שיש בו כדי להקיף את כדור הארץ יותר מפעמיים. האם חשבתם פעם מה גורם לתינוק לנשום את הנשימה הראשונה בחייו? מניין לו הידע לעשות זאת? הגורם לכך הוא הפחד העצום בו שרוי התינוק בזמן הלידה. הפחד מן הבאות מזרים אל אדם כמות אדרנלין הגבוהה פי 3 מן האדרנלין הזורם בגופו של אדם החווה התקף לב. פרץ האדרנלין הזה יתניע את מערכת הנשימה. נשימתו הראשונה של התינוק גורמת לפלא נוסף המתרחש בגוף התינוק שזה עתה נולד. באחת הדפנות הפנימיות של הלב מצוי חור המאפשר לעובר לשאוב דם מן השליה. עכשיו הוא מסכן את חייו של התינוק והוא חייב להיסתם באופן מיידי. ואז מתרחש הנס. דם הזורם מכלי דם שזה עתה נפתח, יתרוק דלת שהוכנה שם מבעוד מועד, ויסתום את החור המסוכן. עכשיו הלב שלם ומוכן לשרת את בעליו שזה עתה נולד. זהו פלא הלידה. זה נס. ממש, לא פחות מזה. שאי אפשר להסביר את זה בחכמות. 1,500,083. הרבה, המון. קלעתי? בסביבות עשרות אלפים. כמה שערות יש לי? כמה? אימא. יש לי השתלה. הרבה, הרבה. כמה מאות? אלפים. הבוקר לא ספרתי. 40 קילומטר. 20,000. לא פחות ממה שיש לך. שערות יש הרבה, שערות שיש גם כן. די, לא רע, בסדר גמור. לקום, לשבת, לרדת מדרגות, ללכת, פעולה פשוטה כל כך, להניע רגל אחת ועוד אחת, בקצב הנכון, בסדר הנכון, האומנם כך? מני לוי, אחרי בעיטה קדימה, רץ, עוצר את הכדור עכשיו כאן, כדור לא חזק, הוא עוצר אותו באזור בית החזה שלו, לא כדור חזק, הוא יורה אותו קדימה ואז הוא נופל. בחור חזק וחסון. מני נפל בלי קשר למהלך המשחק. אנשים שהם בריאים או בלי איזושהי בעיה שמישהו יודע עליה, פתאום מתמוטטים, ואלה דברים שקרו. כמה שלא נלמד וכמה שלא נשכיל, כנראה שלעולם לא נדע על גוף האדם, על בוריו או ב-100%. משהו סביב המאה. זה אין לי מושג. 20. שירים? שירים. אני יודע שירים, אני שומע שירים. למה אנחנו לא מתפעלים מן התחכום הרב של גוף האדם? התשובה היא פשוטה. התינוקת הזאת תתרגל לחיים לפני שהיא תקבל סרט. תמר תגדל ל-80 שנה של עושר. כמות הפעולות שהיא תבצע במהלך חייה היא פשוט מדהימה. בזחילה היא תעבור 150 קילומטרים. היא תייצר 145 ליטרים של רוק עד גיל שנה. היא תצרוך 5,000 טיטולים. עד גיל 10, הלב שלה יפעם 368 מיליון פעמים. השיער שעל ראשה יצמח לאורך של 950 קילומטרים, באף יותר מ-2 מטרים. ציפורניה יצמחו לאורך של 28 מטר. עד גיל 21, היא תנשום יותר מ-3.5 מיליון בלונים של אוויר. היא תייצר 200 מיליארד תאי דם אדומים חדשים בכל יום. היא תמצמץ 415 מיליון פעם. עיניה תבחנה ביותר ממיליון צבעים. הדמעות שלה ימלאו 14 דליים. היא תצעד 22 אלף קילומטרים. היא תדבר 12 שנה. היא תישן 25 שנה. היא תבלה שנתיים בשירותים. היא תדבר שנתיים בטלפון. היא תאכל במשך 6 שנים. הגוף שלה יחסל 60 טון מזון. 7,000 ביצים, 160 קילוגרם שוקולד. היא תייצר 30 טון פסולת.
כדי שהתינוקת הזאת, אתם או אני, נגיע אל סופה של הרשימה המפוארת והמכובדת הזאת, צריכות להתבצע כל כך הרבה פעולות מורכבות ומסובכות, כך שהטענה שהגוף האנושי פועל בצורה אקראית או נוצר במקרה, היא פשוט בלתי אפשרית. העיקר בחיים. בריאות, רצו שתהיה. הרופאים הם השליחים של הקדוש ברוך הוא. גם הרופא והפרופסור והמדען הכי גדול, הוא כזה מוגבל, בסך הכל הוא לומד מה שקיים. אם הוא לא רוצה, לא רצונו, הטיפה הזאת לא של כלום. אנרגיה נצרכת לכל מכונה. המכונית זקוקה לדלק כדי לנסוע. גם המכונה האנושית שלנו זקוקה לאנרגיה. אנו מקבלים את האנרגיה שלנו מהאוכל שאנו אוכלים. ללא חידוש מלאי האנרגיה של הגוף, הוא פשוט יפסיק לפעול. אתה בא לי באמצע אוכל שמה. אני אוכל איזה... קצת. 3 קילו. חושים של הטעם שלי מתחדדים, ואני נהנה מכל רגע. אני מרגיש רעב, הולך לאכול, מה? מערכת העיכול, למדתי על זה, אבל אני זוכר. אוף, מעכל אוכל, אוהב אותו, ממיין אותו, בולע אותו. אפשר לאכול על הדרך? חומר עובר תהליך של עיכול בתוך המעיים שלך. לא למדתי את גוף האדם. מערכת העיכול לוקח בערך איזה 6-7 שעות לעכל. ומשם מתפזל, איפה שצריך. השומן הולך לאזור של השומן, האנרגיה הולכת לאזור של האנרגיה. חמצן עובר, מחמצן שם את כל העסק עם המזון, מייצר אנרגיה. מה שלא מעכלים הולך לקבע, ואת זה אתה מוצא. בסופו של דבר, אחרי תהליך של העיכול השלם, קולט אותו החוץ מגופי. לאחר שהמזון נבלע, הוא מונה פנימה באמצעות פעולת שרירי הקרביים ונשלח הלאה בדרכו לכיוון אברי העיכול. מיצי העיכול של הקיבה עומדים אכן להיכנס לפעולה. למיצים אלו יש כוח לפרק חומרים שאפילו השיניים אינן מסוגלות ללעוס. ואיזה פלא, חומרים אלו אינם מעכלים את הקיבה עצמה, למרות שדפנותיה עשויות מאותם חומרים שהיא מעכלת. לטווח זמן משמעותי אין קיום לאדם ללא צינור עיכול שמתפקד בקליטת המזון מבחוץ, בעיכולו, בהטמעתו ובספיגתו לתוך הדם. מערכת דרכי השתן היא מערכת מאוד מסובכת מבחינת ההתפתחות. אחת הבעיות המרכזיות היא חסימות. זה כמו בכל צנרת שמובילה נוזל, כל חסימה יכולה לגרום לבעיה. אנחנו יכולים להציע תיקונים כירורגיים כמעט, אני מדגיש כמעט, לכל המומים הגדולים המשמעותיים. יש עדיין מומים שהם ברמה המולקולרית, שבהם אנחנו לא שולטים. מי שולט? הטבע וריבונו של עולם. גוף האדם אין לזה שום מחיר. אני חושב שצריך להודות לאלוהים כל פעם שאתה מרגיש שאתה צריך להודות לו, כמו ש... אני כל יום מודה להשם שאני נושם, מדבר, מזיז את היד, מזיז את הרגל. אני עושה את זה למשל. מאוד על כל דבר, על כל רגע קטן שלך בחיים, שאתה מודה לקדוש ברוך הוא שעשה אותך כמו שהוא עשה. שיצא את האדם בחוכמה הרבה, ובא בנקבים לקבים, חבילים חבילים. עלו יבדוע, לפני כשי כבודיך. השם סתם אחד מהם, או יפתח אחד מהם, אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. ברוך את השם, מביא כל בשר מפלי לעשות. אמרו שזה טוב להגיד את זה, אמרו שזה גם סגולה לבריאות דרך אגב. אתה מקבל כל דבר ממישהו, דבר הכי קטן, אתה אומר תודה רבה, לא? תקרא את כל הממון שיש בכל הבריאה, ותגיד לו מה שווה לך. כל הממון הזה הוא הבריאות שלך. יגיד לך שזה בריאות. ברכת אשר יצר היא ברכה מופלאה שבאה להביע הכרת תודה ולא לקחת כדבר המובן מאליו, for granted כמו שאומרים, את העובדה שיש לנו מערכת מתפקדת. תראה, אפשר לזקוף לזכותי יותר מ-3,500 שעות טיסה מבצעיות. בטיסת אימון לפני שנתיים בערך הרגשתי פתאום כאבים חזקים בבטן. מין כאבים לא שגרתיים כאלה. רצתי מיד לרופא, ואחרי בדיקה הרופא אמר שהוא קודם כל אסר עליי לטוס, והוא שלח אותי לבירור מקיף. מהר מאוד התגלתה הבשורה, סרטן כבד. טוב, ההמשך ברור, היו הרבה טיפולים והרבה כאבים והרבה איסורים. אני אגיד לך כזה דבר, אחרי שאתה טס במהירות הכל ומרגיש על גג העולם, פתאום אתה מתעסק עם עצמך ואתה מרגיש שאתה רק בן אדם. בקיצור, אחרי כל הסיפור הזה שלחו אותי לטיפולים בארצות הברית. באחד הימים, בבית חולים, פגשתי איזה רופא יהודי. דיברנו קצת, והקשר בינו מיד התהדק. לפני החזרה לארץ, הוא הזמין אותי אליו הביתה.
הוא פתח בפניי ספר תפילה וסיפר לי שסבא שלו תמיד היה אומר ברכה שהיא מין סגולה לרפואה. אמרתי לעצמי, טוב, נו, מה אני כבר יכול להפסיד? אני במצב שלי, מה יכול להיות יותר גרוע? אני לא מאמין במיוחד, אבל זו עובדה, היום אני ממשיך לטוס, אני בריא ומוגדר על ידי הרופאים כנס רפואי. ואנחנו מרגישים פה כמעט כמו בבית, והם מאוד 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 רוצים גם להיות בירושלים. אנחנו מתכננים לעשות להם ביקור אחרי הטיסה בארץ. בואו נניח שהסיפור הטרגי הזה היה מסתיים אחרת, ומישהו היה מצליח בכל זאת להנחית את הקולומביה בשלום. אל מי לדעתכם היו אנשי הצוות פונים כאשר הייתה נפתחת דלת המעבורת? לבני המשפחות הממתינים להם כדי לחבק אותם, או אל האדם הזה שהציל את חייהם כדי להגיד לו מילה אחת בלבד, תודה. כדי לצאת בשלום מהביקור היומי בשירותים, יש צורך בפעולות מסובכות הרבה יותר מאשר הנחתתה של מעבורת חלל. האם רק מפני שהפעולה הזאת הינה דבר שבשגרה, אנחנו רשאים להתעלם מהפלא הגדול המסתתר מאחוריה? ברוכתו אדונו אלוהינו מלך העולם אשר יוצר את אדם בחוכמו, ובו נקובים נקובים חלולים חלולים. לא צריך להיות דתי בכדי להבין שיש באדם משהו שהוא מעבר למולקולות. לא צריך להיות שומר מצוות בכדי להודות על אחד הפלאים הגדולים ביותר בתבל, אם לא הגדול שבהם, והוא חיבור הגוף והנפש. ולכן דווקא בנקודה החומרית ביותר בחיי היומיום של האדם, לאחר שהוא נפנה לצרכיו, דווקא בזמן הזה, זה הזמן להרים את העיניים למעלה ופשוט להגיד תודה.